בשנת 1977 קמה קבוצה נאצית בפרוור דרומי של שיקגו שנקרא המבולד פארק, והחליטו שהם רוצים לעשות עצרת בפרוור היהודי של שיקגו שהיה בצפון ונקרא סקוקי. בהתחלה ניסו בדרכים משפטיות לעצור אותם, אבל ה-First Amendment הרשה להם, ואז הם קבעו להיכנס לסקוקי בפברואר. מאיר כהנה ואנשיו הגיעו לשיקגו והודיעו שישפך דם. ראש העיר של סקוקי פסל את המצעד שלהם בטענה שזה יביא לשפיכות דמים. הם הלכו לעליון וזכו בזכות להיכנס ולצעוד שוב לפי ה-First Amendment, וקבעו את המצעד לאפריל, שזה יום נפילת גטו ורשה ויום הניצחון של גרמניה. ביולי 1977 הופיע במרפאה איזה הר אדם עם מדים של שוטר ועם אקדח ענק משתלשל לו, חיפש אותי וביקש שאני אבוא אחריו. לא יכול לתאר לכם מה עבר עליי באותו רגע, אבל נכנסנו לחדר ואז הוא הציג את עצמו ואמר, קוראים לי אילי ליווי, שזה בעברית אלי לוי, ואני שוטר במשטרה הפדרלית, אבל יש תא של שוטרים יהודים שנקרא הנוטר, אני חבר בו. שמעת שיש עניין עם הנאצים בסקוקי? אמרתי כן. ארגון בני ברית קרא ליהודים ביום הזה למלא את סקוקי, והיו צפויים להגיע 40,000 איש. הוא אמר, אנחנו רוצים להתערב ביניהם, וכל נאצי שייכנס לחסל אותו, אבל בכניסה יבדקו עם גלאי מתכות, אז אנחנו צריכים משהו שהוא לא ממתכת. הכניס את היד לכיס, הוציא אגרופן, ואמר, אם אתה יכול לעשות לנו כאלה מפלסטיק, אבל תדע לך שזה לא חוקי, ואם יתפסו אותך, אני לא מכיר אותך, ואתה תגורש מארצות הברית לחלוטין. הסכמתי, וקבענו שכל יום חמישי בלילה הוא יבוא למרפאה ויקבל משלוח. סך הכל עשיתי 90 אגרופנים, וביום המיועד הנאצים יצאו מהמבולד פארק על אופנועי BSA ענקיים, שעל כל אחד יש דגל של צלב קרס בגודל של 3 מטרים, משהו מעורר צמרמורת, ונסו עד סקוקי כשכל רשתות הטלוויזיה מלוות אותם, וכשהם ראו שבסקוקי מלא באלפי יהודים, הם עצרו, ירדו, לקחו את המיקרופונים ואמרו, אנחנו לא באנו להסתכסך, אנחנו רק באנו לשמור על ה-First Amendment, הזכות שלנו לביטוי. הסתובבו וחזרו חזרה. מתוך 90 שעשיתי, נשארו לי 2. באוניברסיטה שלי, נורת'ווסטרן, שהייתה אנטישמית ביסודה, יום אחד פרופסור לאלקטרוניקה במימון הליגה הערבית הוציא ספר שהכחיש את השואה. קראו לה פרופסור ארתור בץ, והספר נקרא The Hoax of the Holocaust, ובני ברית פנו לאוניברסיטה שתפטר אותו. האוניברסיטה לא הסכימה בגלל שהוא לא פרופסור להיסטוריה וזו דעתו האישית. בני ברית קראו ליהודים להפסיק לתרום, ונוצר חור גדול בתקציב. ואז כדי לנסות להחזיר את זה חזרה, הזמינו את מנחם בגין לתת לו תואר של כבוד. הטקס עצמו היה קצת מוזר, כי הדקן וכל האחרים היו גויים של 2 מטר, ובגין היה כזה 1.60 מטר, נראה קצת מוזר על ידם הזה, אבל הוא נשא נאום אדיר שהתחיל במילים, אני לא באתי לקבל את הפרס, במקומי באים 6 מיליון אנשים שלא זכו לחיות בגלל, ופרט את כל ההיסטוריה, באמת. אז אחרי הנאום הזה
נתתי לו אגרופן אחד, ואת האגרופן השני בכבוד רב אני מעניק לעורך דין ניצנה, כתודה על פועלה האדיר למען הארץ והעם. תודה.